אנחנו מתקרבים לחג השבועות, חג מתן תורה, וזו הזדמנות להתבונן בטענה היהודית במשך אלפי שנים, שאין לה אח ורע בכל העולם. עם ישראל טוענים, בידינו נמצא המסמך היחיד שנכתב על ידי בורא עולם. הדתות האחרות טוענות, נכון, היה מעמד הר סיני, עם ישראל קיבל את התורה, אבל יש להם מוספות, יש להם שינויים, ועם ישראל טוען שאלוקים, נגיד את זה במילים פשוטות שלנו, לא כמו יצרן רכב שכל כמה שנים אומר יש לי רעיון יותר טוב, אני רוצה לשנות משהו. הקדוש ברוך הוא צופה ומביט עד סוף כל הדורות, לא יחליף האל ולא ימיר את דתו לעולמים. הוא הבטיח שהוא לא יחליף את עם ישראל בשום אומה. גם בתורה עצמה הוא מספר ואומר לנו, אתם בעתיד תעשו טעויות, אז תצאו לגלות, תחזרו לארץ ישראל, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם, להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהיהם. אני לא מפר את הברית שלי עם עם ישראל, קוראת איתם ברית נצחי. כמו שאבא וילדים, תמיד הם בקשר, גם אם הילד קצת עושה שטויות או טעויות, אבל אבא הוא אבא. גם בתנ"ך יש נבואות על כך שהקדוש ברוך הוא לא יחליף את עם ישראל, והתורה שהוא נתן היא תורה נצחית. הנביא האחרון מלאכי, והנבואה האחרונה, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב. כלומר שהתורה שלנו היא נצחית, אבל צריך להוכיח את הטענה הזו. עם ישראל טוען שבידינו המסמך היחיד שניתן מבורא עולם, שזה ספר התורה במעמד הר סיני. כשמתבוננים בסיפור הזה, שעם ישראל מספר שיצאנו ממצרים, הגענו לפני מעמד הר סיני, כמה אנשים היו שם במעמד הזה? ביציאת מצרים היו 60 ריבו גברים מגיל 20 שנה ומעלה, ריבו זה רבבה, 10,000, 60 ריבו, 600,000 גברים מעל גיל 20, חוץ מנשים וילדים. ואז היו מתחתנים בגיל צעיר, 14-15 כבר היו נשואים. הוא ואשתו כבר הגעת ל1,200,000. ילדים, כמה ילדים היו להם? ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. אבל אפילו אם תאמר שלכל משפחה היו רק 2 ילדים, כבר הכפלנו את המספר. כבר הגענו ל2,400,000. והמצרים שהתגיירו בהמוניהם, גם ערב רב עלה איתם, מעמד אדיר של מיליוני בני אדם. היום כשמדברים על הפגנה של 100,000, כולם מתפעלים. מיליוני בני אדם עמדו שם במעמד הר סיני, ואדם שאומר לעצמו, בסדר, כך כתוב, אבל איך אני יכול לדעת שזו האמת, שזה קרה באמת המעמד הזה עם מיליוני בני אדם? נשאל שאלה, למה דתות אחרות לא מעיזות לומר שספר החוקים שלהם ניתן לעיני עם שלם? יש דתות שאומרות שהנביא שלהם היה במערה, במלאך ונתן לו. נשאל, כמה אנשים היו איתך שם? למה אתה מספר שהיית לבד? אם אלוקים רוצה, למה שלא ייתן לפני הרבה? בפרט אם הוא נתן ספר ואחר כך הוא רוצה לשנות אותו, שאמרנו שזה לא הגיוני, כי אלוקים רואה עתידות והוא לא אומר עשיתי טעויות ואני רוצה לשפר משהו. אז כמו שהוא נתן את הספר הראשון לעיני עם שלם, גם את השינוי שיעשה לעיני עם שלם, למה במערה בודדת? נקרא את פסוקי התורה ונבין את העוצמה של הדברים, נתבונן בשני מסלולים של ההוכחות שהסיפור הזה של מעמד הר סיני הוא עובדה היסטורית, שאי אפשר לא להכחיש אותה ולא לשתול אותה במהלך ההיסטוריה. מסלול נוסף הוא מתוך מנגנוני ההוכחה בתורה, כשאדם לומד את התורה, נכנס לרבדים הפנימיים של התורה. יש ברובד הפשוט שכבר אפשר להתפעל ולראות שתורה מן השמיים, אבל כמה שמעמיקים יותר, כך רואים יותר ויותר את ההוכחות השכליות הברורות, שמעמד הר סיני זו עובדה היסטורית, והמסמך היחיד שנמצא בכדור הארץ, שהוא הכתבה אלוקית,
הקדוש ברוך הוא אומר למשה את המילים, והוא כותב אותם מילה במילה מפיו של הקדוש ברוך הוא. זה רק ספר התורה שיש לעם ישראל. בואו נראה את פסוקי התורה שמספרים על מעמד הר סיני ונתבונן מה כתוב כאן. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב הענן בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. כדי לשמוע את הדיבור האלוקי אדם צריך להיות נביא. נביא פירושו של דבר שהגוף כל כך זך וטהור ונקי, המוח כל כך קדוש, בלי הסתכלות בדברים שלא צריך, בלי לעשות מעשים שהם נגד רצון השם. כשאדם, מה שמעסיק לו את הראש זה לא חומריות וגשמיות וכסף והנאות ותאוות, אלא אהבת השם, קרבת השם. הוא אוכל, שותה, כי צריך לאכול ולשתות, אבל מה שמעניין אותו, המהות, הרי אדם שכל היום חושב איך אני עושה טוב לאנשים, מקים גמחים, עוזר, זה אדם שהמהות שלו זה חסד. האישיות שלו היא אישיות של חסד. אדם שהראש שלו כל היום רק באוכל, המהות שלו זה אוכל. מה שהאדם חושב ומערער זה מה שמעסיק אותו, זו המהות. אדם שהמהות שלו היא חיבור לבורא עולם, לרוחניות, לקדושה, מקיים מצוות עשה שבתורה, נזהר ממצוות לא תעשה שלא להיכשל בהם, עוסק בתורת השם, שר לבורא עולם, מתפלל, אלה דברים שמקשרים ומחברים את הנברא עם הבורא. כשהגוף נעשה זך ביותר, אנשים הגיעו למדרגה של נבואה, שיש להם עכשיו בית קיבול, מסוגלות לשמוע את הדיבור האלוקי. יש מדרגה פחותה מנבואה שזה רוח הקודש. נבואה, הוא שומע את הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. רוח הקודש הוא מקבל מידע, שהוא יודע שזה אמיתי לחלוטין ולא דמיון, והמידע הזה מתגשם, אם זה דברים עתידיים או דברים שנמצאים במקומות אחרים. אני אספר מעשה ששמעתי מהרב יהודה כהן, ראש ישיבת יקירי ירושלים, יהודי, תלמיד חכם עצום, צדיק גדול, מבוגר, מסר אצלנו בישיבה באבני נזר, מסר שיחה לבחורים, ובתוך דבריו הוא הכניס, הוא סיפר את זה בפשטות, אבל הוא סיפר שהוא היה אצל רבי מאיר אבוחצירא, בנו של הבבא סאלי שכידוע קדוש, וכמה סיפורים יש עליו, אבל הסיפור שהוא סיפר שמעתי מאוד, אבל זו פעם ראשונה שומעים ממי שיכול להעיד מקרוב. הוא אומר שהוא היה אצל רבי מאיר פעם עם עוד קבוצה של רבנים שהגיעו אליו להתייעצות בכמה נושאים, ואחד מהם שאל אותו, שהתפרסם שכבוד הרב, רבי מאיר אבוחצירא, הייתה משפחה שהבת נחטפה, האבא בא לבבא סאלי, היה מישהו בכיר במשטרה, חטפו את הבת, הוא בא לבבא סאלי, כבר הבבא סאלי בסוף ימיו, והוא אמר לו, לך לבן שלי, רבי מאיר. אצל גדולי ישראל, שהם בסוף ימיהם, כשהם שולחים למישהו, זה אומר שהם רואים אותו בתור הממשיך שלהם. אז אמר, לך לרבי מאיר. הוא הגיע אליו, רבי מאיר אומר, איך אני יכול לעזור לך? חטפו את הבת. הוא אומר, אבל אבא שלך שלח. אמר, טוב, אם אבא שלך שלח, בסדר. עם אביו, כן, אביו שלו, של הבבא סאלי. וככה סיפור שהתפרסם, שהוא הוריד את הראש על היד, שקע בהרהורים, הרים את הראש, ואמר לו, נכון, היא נחטפה, עוד שבועיים תמתין לה ברחוב פלוני, כי ביום הזה היא תצליח להשתחרר בשעות אחר הצהריים, וכשהיא תצא היא לא תדע לאיפה ללכת, מיד תיקח אותה ותלך. וכך היה. זה סיפור שהתפרסם, אבל הרב יהודה כהן סיפר שכשהוא היה אצלו עם עוד רבנים, אז אחד הרבנים שאל אותו, איך הרב ידע שבעוד שבועיים ימצאו את הבת, ורבי מאיר בענווה שלו אמר לו, זה זכות אבות. כאילו לא בזכותי, זה האבות הקדושים. אז הרב יהודה כהן אומר, אני שתקתי, מה אני יכול לומר? אבל אותו רב לא ויתר. הוא אומר לו, אבל לא רק אבותיו של כבודו היו קדושים וצדיקים, גם לי יש זכות אבות. למה אני לא יכול? גם הדורות שלפניי, הוא לא אמר מי זה היה, אבל אמר ש... הוא אומר שרבי מאיר הוריד קצת את הראש, השפיל את העיניים כזה לכיוון הרצפה, ואז הוא אמר לו, זה בזכות שמירת העיניים. זאת אומרת, פה כבר גילה את האמת. אדם ששומר על עיניים קדושות, אז המוח, הרי העיניים הם שער הכניסה למוח, אז המוח שלו טהור.
אז אם הוא טהור משטויות ומכניס לימוד תורה, המעשים שלו על פי רצון השם, הוא מתקדש, הוא יכול לראות דברים שאחרים לא רואים, אבל זה נקרא רוח הקודש, זה לא נבואה. ידיעה שאדם מקבל, והוא יודע שהיא אמיתית, לא דמיונות. היום יש הרבה שמאושפזים בכל מיני מקומות, והם בטוחים שהם בעלי רוח הקודש. לא עליהם אנחנו מדברים. אדם שבאמת יש לו את המדרגות האלה, וזה אמיתי. על כל פנים, כדי להיות נביא, האדם צריך להיות טהור וזך. כל ישראל במעמד הר סיני, הם לא היו בדרגה הזו. היו בודדים שבמדרגה של נביאים. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באה וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך. אני מקפיץ את כולם למדרגת נביאים שישמעו את הדיבור שלי, אפילו שהם לא ראויים. מה המטרה? וגם בך יאמינו לעולם. הוא אומר לו, אם אני אתן לך את התורה בסתר, במערה, תבוא תגיד להם, אלוקים נתן לי, יגידו לו, מה כתוב בתורה? יגיד להם, מהיום עד היום אכלתם הכל? מהיום לא אוכלים הכל, יש כללים מה מותר, מה אסור. עד היום עבדתם 7 ימים בשבוע, ביום השביעי תשבות. אשתך, יש ימים שאסור לך לגוע בה. כל התרי"ג מצוות שבתורה. מה הם יגידו למשה? אתה מספר סיפור שאלוקים נתן לך תורה, מי אמר? הוא אומר לו, אני רוצה שכולם ישמעו אותי מדבר איתך, ואז וגם בך יאמינו לעולם. גם כשתבוא אחר כך ותאמר להם דברים בשמי במדבר, שעכשיו הולכים לפה, נוסעים לשם, עוצרים כאן, הם ידעו שאני סומך עליך, ואני לא אסמוך על אדם שיפר את הדברים שלי. בהמשך, אני קצת מדלג, והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני, והגבלת את העם סביב לאמור, ישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו. הזהיר אותם, את עם ישראל, כשהשכינה יורדת על הר סיני, אתם לא נוגעים בהר. כל הנוגע בהר יומת, זה לא עונש, אלא הר כמו התחשמל. זאת אומרת, אדם שנוגע חוץ ממשה בדרגה שלו שיכל לעלות, שמו כמו גדרות כאלה, אל תתקרבו, זה סכנה לגוע בהר בזמן הזה, כששכינה שורה עליו. ויהי ביום השלישי ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וכל שופר חזק מאוד. זה אותו קול שופר שכתוב שבזמן שיבוא משיח גם יישמע קול שופר כזה בעולם. זה לא שופר אמיתי שתקעו בו, אבל קול שופר. זה בא משמיים. ויחרד כל העם אשר במחנה. והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. ויעל עשנו כאשן הכבשן, ויחרד כל ההר מאוד. ויקול השופר הולך וחזק מאוד, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי השם אלוקיך. פה מתחיל את 10 הדיברות. 2 הדיברות הראשונות, הוא מדבר על עצמו, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, את זה כולם שומעים. היו 10 הדיברות שם, ו10 הדיברות, כותב רבנו סעדיה גאון, הם כמו כותרות, שמתחת כל כותרת יש עוד המון מצוות מתוך התרי"ג. התורה עצמה, כל 5 חומשי תורה, מפרטת את כל 613 מצוות. אבל 10 הדיברות הם כמו כותרות שיש להם סעיפים. והוא מפרט, רבנו סעדיה גאון, שמתחת אנוכי השם אלוקיך יש את כל הרשימה של המצוות האלה, שמופיע במקומות אחרים בתורה. מתחת זה, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, כבד את אביך, שמור את יום השבת לקדשו. מתחת כל מצווה, לכן יש שם את 10 הדיברות, שהם הכותרות של כל השאר. אחרי ששמעו את 2 הדיברות הראשונות, כתוב שעם ישראל הרגישו שהם לא יכולים להכיל יותר. אמרו למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. זה כמו שלוקחים נורה קטנה, מחברים למתח חשמלי גבוה. יכולה להתפוצץ. הנשמה כבר כמעט פרחה, הם לא בדרגה הזו. אומרים לו, דבר אתה, הבנו, סומכים עליך, עכשיו ששמענו את אלוקים מדבר, אז עכשיו יודעים שאתה הנציג. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, היטיבו אשר דיברו. הם צודקים. מכאן והלאה, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. כותב רש"י מה פירוש המילים האלה, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול, שמשה הפך להיות כמו הצינור שדרכו עובר הדיבור האלוקי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, והוא מוציא את זה, אבל בקול כאילו שאלוקים מדבר, כאילו הגרון שלו נהיה רמקול, שומעים את זה לכל המקומות עם עוצמה, כלומר שומעים את הדיבור האלוקי, אבל עכשיו זה דרך מתווך, דרך משה.
אומר הגאון מווילנה, שים לב שבעשרת הדיברות, זה כתוב בגמרא, בתורה כתוב שהם באו וביקשו דבר אתה, לא כתוב אחרי כמה דיברות. בגמרא כתוב, בתורה שבעל פה קיבלנו, שזה היה אחרי שתי דיברות, אומר גאון מווילנה שמה שהגמרא אומרת, תשים לב שזה מופיע בפסוקים, זה מוכח מתוך הפסוקים. שתי הדיברות הראשונות, הקדוש ברוך הוא מדבר על עצמו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, מדבר על עצמו. מהדיבור השלישי והלאה, כבר זה מתחיל לדבר בגוף שלישי. כי משה רבנו מדבר על הקדוש ברוך הוא. הדיבור עובר דרכו, אבל הם לא שומעים את הקדוש ברוך הוא ישירות. אז כאן מי שיראה את כל הפסוקים אחר כך, זה כבר מדבר בגוף שלישי, שמשה מדבר על אלוקים, כי זה עובר דרכו. זה כמו נניח יש פה בקבוקים בצורות שונות, זה מרובע, זה מלבני, זה ארוך, זה קצר. אתה מוזג לתוכם מים, אז המים הם אותם מים, אבל הם מקבלים את הצורה של הבקבוק. כך גם הדיבור דרך הנביאים, זה מקבל את הסגנון דיבור של הנביא שמדבר. לכן רואים בתנ"ך, הסגנון של ישעיהו הנביא, לא כמו ירמיהו הנביא. אבל זה אותו דיבור אלוקי. נכון, ואז זה מקבל את סגנון הדיבור של הנביא, אבל הכל בא מהקדוש ברוך הוא. בגמרא כתוב דבר מעניין, יש פסוק, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. למה אנחנו קוראים לתורה תורה? מהפסוק הזה. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. תורה, למה היא נקראת תורה? כי היא תורה דרכו של אדם. היא מראה לו את הדרך, איך לחיות נכון, איך לתפקד נכון, איך לזכות שיהיה לך טוב בעולם הזה ובעולם הבא. אבל אומרת הגמרא, שים לב דבר מעניין. הגמרא אגב לא מתעסקת בדרך כלל בגימטריות, כי זה שייך יותר לתורת הסוד, והגמרא היא יותר בפשט. יש מקומות שהגמרא כן עוסקת בגימטריות, במקומות שהיא רואה לנכון שצריך להדגיש את זה. כמה מצוות יש לנו בתורה? 613 מצוות. המילה תורה, מה הגימטריה שלה? ת' זה 400, ו' 6, 406. ר' זה 200, 606. ה' 5, 611. למה המילה תורה 611 שואלת הגמרא? הרי יש בתורה 613 מצוות. אומרת הגמרא, תורה 611 ציווה לנו משה, שמענו ממנו, אבל 2 לא שמענו ממנו, שמענו ישירות מהקדוש ברוך הוא. לכן רק תורה ציווה לנו משה, אבל 2 זה מבורא עולם. כשאדם מתבונן במעמד הר סיני, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר השן, מה זה רואים את הקולות? קיבלנו מאבותינו, קיבלו מאבותיהם, דור אחר דור, עד אותו דור שהיו שם, שכל אחד סיפר לבניו, אני הייתי, אני ראיתי, אני שמעתי. כל דיבור שהיה יוצא מהקדוש ברוך הוא, היו רואים ברקים של אש בצורת אותיות, אנוכי השם אלוקיך. הם חוו את החוויה הזו בצורה שהם ידעו, אף אחד לא עובד עליהם. יותר מזה, בתורה כתוב, מי שיראה את הפרשה שם, לפני מעמד הר סיני, משה רבנו עלה להר. הקדוש ברוך הוא אומר לו, רד מההר ותזהיר את העם שלא ייגעו בהר. משה לא מבין, הוא אומר לו, כבר אמרתי להם. כבר אתמול אמרתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך רד ועלית אתה ואהרון עמך. משהו לא מובן פה. כאילו שהקדוש ברוך הוא לא ידע מה הוא יענה, והוא אומר לו, לך רד ועלית אתה ואהרון. עכשיו הוא ירד. ברגע שהוא ירד, עוד לפני שהוא חזר, התחיל 10 הדיברות. אנוכי השם אלוקיך וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי השם אלוקיך. אומרים חז"ל, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כי הוא רצה שבזמן שהוא אומר אנוכי השם אלוקיך, גם משה רבנו לא יהיה בהר. רק הוא לא רוצה לבייש אותו, להגיד לו, אני לא רוצה שתהיה פה, לך. אז הוא אומר לו, לך תזהיר את העם. אומר לו, כבר אמרתי, אומר לו, טוב, אז תרד אתה ותעלה עם אהרון, העיקר תרד. והוא ידע מה הוא יענה, אבל הוא עשה את המהלך הזה כדי שלדורות עולם נבין מה הוא התכוון בזה שהוא אומר לו, רד מההר. כדי שלא יהיה טעות במשך הדורות, שמישהו יגיד, אולי משה עשה איזה תרגיל, אולי הוא היה בהר והוא דיבר בטון גבוה. הוא אומר לו, בזמן שאני אומר אנוכי השם אלוקיך, אתה גם לא תהיה פה, תהיה איתם. ואז כולם ידעו שזה אמיתי לחלוטין. כלומר, הקדוש ברוך הוא נקט בכל המערכות האפשריות, כדי שעם ישראל ידע בוודאות. לכן כשמשה בא אמר להם, מהיום משנים חיים, לא אוכלים את זה, שומרים שבת, מניחים תפילין, בסוף יהיה לכם טוב, אבל זה קשה לשנות הרגלים. הם קיבלו את הדברים כי ידעו שזה אמיתי.
יבוא אדם ויאמר, אני מתקדם צעד קדימה, יבוא אדם ויאמר, רגע, אולי מישהו ימציא את הסיפור הזה. נכון, כתוב שיהיו שם מיליונים, זה מאוד מרשים, אבל אולי לפני 500 שנה מישהו ימציא את הסיפור הזה. אולי לפני 1000 שנה. יש כמה סיבות שלא ייתכן שמישהו ימציא את זה במהלך ההיסטוריה. סיבה אחת פשוטה, אם תאמר לפני 500 שנה, לפני 500 שנה, רבי יוסף קארו חיבר את השולחן ערוך, הארי הקדוש חי לפני 500 שנה, יש לך ספרים, תאריכים, שמות, התורה כבר הייתה לפני. תגיד טוב, אז אולי לפני 1000 שנה. לפני 1000 שנה, רש"י חיבר את הפירוש על התלמוד, הרמב"ם כתב את החיבור שלו, כולם יודעים את ההיסטוריה, לפני 1000 שנה. 1500 שנה, זה היה קצת אחרי חתימת התלמוד, כתבו את הגמרא. לפני 2000 שנה, המשנה נכתבה, התורה כבר הייתה לפני. 2500 שנה, אתה מגיע לסוף ימי בית ראשון. 3000 שנה, אתה מגיע לתקופת דוד ושלמה וכן הלאה. עד יציאת מצרים, שנת יציאת מצרים הייתה לפני בערך 3300 שנה, ואז קיבלו את התורה. יש לך את כל ההיסטוריה, שמות, פה בספר מסע אל האמת אפשר לראות, יש פה פרק שלם, ממשה רבנו ועד גדולי הדור שלנו, דור אחר דור, את השמות של כולם, תאריכים, מתי נולדו, נפטרו, איפה חיו, איזה ספרים חיברו. יש לנו את כל השושלת. אף אחד לא יכול להגיד שמישהו ימציא את הסיפור הזה באיזו תחנה היסטורית. מלבד זאת, אני אקריא כאן מתוך הספר, זאת ועוד, לא ייתכן להשחיל להיסטוריה סיפור כזה ולבקש מעם שלם לשמור שבת, להניח תפילין, לשמור את מצוות טהרת המשפחה, להיות מוגבלים בבישול ואכילה, שהרי מיד ישאלו המאזינים את המספר, מדוע נאמין לך? כיצד ייתכן שמעמד כזה שלפי דבריך היה בפני כל אבותיי, הרי בתורה כתוב בפירוש שמעמד הר סיני היה לפני כל העם, אז אם לפני 1000 שנה יבוא מישהו וימציא סיפור כזה, יגידו לו בוא נראה מה כתוב כאן, אתה דורש מאיתנו דרישות, ובספר כתוב שכל אבותינו, שמיליונים היו שם, אז איך ייתכן שמעמד כזה שלפי דבריך היה לפני כל אבותיי, לא היה ידוע להוריי ולאבותיהם במשך כל הדורות עד היום? מדוע הם לא שמרו וקיימו את כל מה שאתה מבקש ממני? כי לא מדובר עכשיו באיזה משפחה שעזבה את הדת. אם מישהו בא להמציא סיפור כזה, זאת אומרת שאף אחד לא הכיר את זה בעם ישראל, למה שיקבלו את דבריו? ועוד, שאם מושחל סיפור כזה להיסטוריה בטענה שהיה מעמד כזה ונשכח, הרי א', איש לא היה מקבל טענה כזאת כי היא סותרת את האמור בתורה עצמה שלעולם היא לא תשכח מעם ישראל. יש פסוק בתורה כי לא תשכח מפי זרעו. אז הוא לא יכול להגיד אבותיכם קיבלו ושכחו ואני עכשיו מגלה את אמריקה. היא לא תשכח, עם ישראל יעבירו את התורה, יכול להיות שיהיו קבוצות שלא ידעו, אבל בכללותו של עם ישראל התורה תעבור מדור לדור. ועוד, אם כן, הרי היינו היום צריכים לדעת שהיה סיפור כזה ונשכח, ולפני כך וכך שנים נודע איכשהו למישהו והוא פרסמו. זאת אומרת, אם לפני 1000 שנה מישהו המציא את הסיפור, אז היום היינו צריכים לדעת שמאיפה יש לנו את התורה. שלפני 1000 שנה בא מישהו וסיפר שהתורה הייתה, ואנחנו יודעים, יש לנו את כל ההיסטוריה מאז ועד היום. כלומר, מכל ההיבטים, כשאתה מסתכל על ההשתלשלות ההיסטורית, רואים שהתורה ניתנה בהר סיני לעיני עם שלם, עובדה היסטורית שאי אפשר להכחיש ואי אפשר לשתול אותה אם לא שהתקיימה. מה יבוא אדם ויאמר? טוב, אז התורה ניתנה למשה בסיני, אבל איך אני ידע שהספר תורה שיש לנו היום בבית הכנסת, זה אותו ספר תורה שניתן למשה? עברו למעלה מ3,000 שנים. אולי חלו שינויים במהלך ההיסטוריה. והתשובה פשוטה. כל מי שהתפלל בבית כנסת יודע מה קורה עם החזן בשבת כשקורא בתורה, אחרי כל שבת קוראים פרשה. אם במקום לומר הוא אמר היא. מה קורה? כל בית הכנסת רועש. יש מקומות שכמעט מהעזרת נשים יזרקו עליו חפצים. איך הוא העז לומר היא? כתוב הוא. כולם תקנים, הוא. טוב, מה קרה? בן אדם אמר כך, מה אתם עושים סיפור? ומה קורה אם בספר תורה עצמו, באמת הסופר, כשכתב את הוו של ההוא, הוא לא העריך אותה עד הסוף, היא נראית כמו י' ולכן הוא קרא היא. ספר תורה פסול. מיד כשהחזן מגלה שיש שם טעות כזאת, צריך לקשור את הספר תורה, אסור לקרוא בו. במקום מפסיקים, מוציאים ספר תורה אחר, ותוך 30 יום חייבים לתקן את הטעות. ככה ההלכה. כשאדם רואה איך עם ישראל מתייחס לספר תורה, אז אתה יודע, כמו שהילדים שלנו יקבלו מאיתנו את הספר תורה שקיבלנו מההורים שלנו,
גם אנחנו קיבלנו מההורים מה שהם קיבלו מהוריהם, דור אחר דור. מה שאמרתי עכשיו ידוע כל ההיסטוריה. בדור שלנו זה עוד יותר מתעצם פי כמה וכמה. בדור שלנו, אנחנו פה לא מיליונים ולא אלפים, ברוך השם כמה מאות שיהיו בריאים כולם, אפשר לראות על הפרצופים שהגענו מהרבה מדינות. יש פה שהגיעו מתימן, יש ממרוקו, יש מרוסיה, יש מפולין, יש מכל מיני מקומות. סליחה אם לא הזכרתי מישהו, אני רואה שנפגעו כאן, שלא הזכרתי איזה עם. על כל פנים, ההורים של כולנו הגיעו לארץ ישראל עם הספרי תורה שלהם. למעלה מ3,000 שנים לא היה אינטרנט. לא היה תקשורת של טלפונים, לא היה הסרטות. מה היית מצפה, ספרי תורה, אלפי שנים נכתבים בכל תפוצות ישראל, כולם חוזרים לארץ, היינו צריכים לראות עם אלפי, עשרות אלפי הבדלים בין ספר לספר. אתה פותח ספר תורה שהגיע מפולין, ספר תורה שהגיע מתימן, מפרס, הכל אותו דבר. יש מקום שכתוב בתורה פצועה דקה, אז יש שכתוב דקה עם א', יש כאלה שכתוב עם ה'. אבל הספר תורה כולו אותו דבר. איך ייתכן? התשובה פשוטה. כי עם ישראל ידע זה ספר אלוקי, אתה לא נוגע בכלום, אתה לא משנה שום דבר. כמו שקיבלת, תעביר לדור הבא. וגם כשמצאו במערות קומראן, מצאו כתבים מהתנ"ך מלפני 2000 שנה, שבזמן סוף בית שני אנשים ברחו מירושלים, הלכו גרו שם במערות ליד ים המלח. אפשר לראות את הכתבים במוזיאון ישראל, גם בספר הארכיאולוגיה התנ"כית הבאנו את התמונות. אתה רואה שאותו ספר תורה שלנו, אותו ספר תורה שלהם. כך גם התפילין שמצאו שם. פרופסור יגאל ידין אולי אדם דתי. יש לו ספר שלם, תפילין של ראש ממערות קומראן. מצאו שם גם תפילין. והוא כותב בהתפעלות, כל העולם השתנה ב2000 השנים האלה. איך ייתכן שהתפילין שלנו לא השתנו? תפילין מרובעות, שחורות, אותן פרשיות. פרשת קדש לי ויקהי אביך 4 פרשיות, אותו דבר. שמע והיה עם שמוע, זה מה שכתוב שם. בדק את האור, אור של בהמה טהורה, כמו שההלכה אסור לעשות תפילין מאור של בהמה טמאה. אז הוא מתפעל. לנו זה לא פלא, יודעים שאותם תפילין שמשה נתן לילדים שלו, אלה התפילין שאנחנו נותנים לילדים שלנו. אין שום הבדל ביניהם. יש אמנם הבדלי מנהגים ומחלוקות שנוצרו במשך הדורות בעם ישראל, אבל הם תמיד בפרטים הקטנים, לא ביסודות. ביסודות כל ישראל יודעים שפסח זה 7 ימים מתאריך זה עד תאריך זה. ויודעים כולם שבפסח לא אוכלים חמץ, ויודעים שצריך לאכול מצה. אז יש שאוכלים אורז, יש שלא אוכלים אורז. כבר בפרטים הקטנים יש את ההבדלים האלה. כולם יודעים ששחטו בהמה, צריך לבדוק את הריאה שלה, כך על פי ההלכה שאין בה, שהיא לא טרפה. יש לפעמים בהמות שבשדה אוכלים, יכולים לבלוע מסמרים, ואז זה עושה להם חור בריאה. בהמה טרפה, אם יש לה חור בריאה, טרפה. כששוחטים כבש, שוחטים פרה, אז כשהכל על פי ההלכה, בודקים את הריאה. כל בהמה ובהמה בודקים את הריאה, נופחים בה לראות שאין בה חורים. אגב, זה גם יותר בריא, שהיא לא עם כל מיני מחלות. כשרות ובריאות תמיד הולכים ביחד. זה כולם. אם יש בה חור, טרפה, אסור לאכול אותה. אבל בעל הבהמה אומר, רגע, עכשיו אני יכול למכור את זה בהמון כסף, אם היא טרפה, צריך למכור את זה לאומות העולם, המחיר נופל, נכון, הוא מפסיד כסף, אבל זו ההלכה. אז זה אצל כל ישראל. יש מצב שיש סירחה בריאה, שזה לא ממש חור, זה סירחה, כך זה נקרא בלשון ההלכה, שזה יש הבדל בין אשכנזים לספרדים. אם יש סירחה בריאה, לספרדים זה נקרא טרף. לאשכנזים, המנהג שלהם כן להתיר דבר כזה. לכן מי שמעדות המזרח צריך לקנות בשר שכתוב עליו חלק, לא רק כשר. יש הבדל בניסוח. בשר חלק זה אומר שהריאה חלקה לחלוטין, אין בה שום סירחה. ואם זה רק בשר כשר, בבהמות אני מדבר, לא בעופות. אם זה רק כשר, אז זה אומר שזה רמז שזה לא חלק. זה המקור של המילה חלק, שהריאה חלקה לחלוטין. אבל אלה הבדלים כבר בדברים מסוימים, אבל ביסודות כל ישראל יודעים, יש שבת, הלכות שבת. נמצא שאותה תורה שאנחנו שומרים היום, אנחנו רגועים לחלוטין שזה מה שניתן למשה בסיני. עד כאן מסלול אחד שכשמתבוננים רגועים שהתורה הזו ניתנה על ידי בורא עולם, תורה מן השמיים. אי אפשר להמציא סיפור כזה.
מסלול שני, שהוא חזק מצד עצמו, שבתוך התורה יש מנגנוני הוכחה שמוכיחים שלא ייתכן שהספר הזה נכתב על ידי בן אדם. מנגנון אחד, שכבר רבי עקיבא השתמש בו לפני 2000 שנה, רק בזמנו לא היה הרבה דוגמאות, היום שהמדע התקדם יש אין ספור דוגמאות. המדע שבתורה מוכיח שתורה מן השמיים, יש ידיעות מדעיות, שאם לא מי שברא את העולם, אנשים לא יכלו לדעת את זה. ניקח דוגמה. גם כאן במסע אל האמת, בעמוד 96. כידוע, התורה אומרת לנו שאסור לנו לאכול את כל בעלי החיים שבעולם, חוץ מבעלי חיים מסוימים. סימני הטהרה בחיות, בבעלי חיים היבשתיים, מה מותר לנו לאכול? מעלה גרה ומפריסי פרסה. מפריס פרסה, כתוב בתורה, מפריס פרסה ושוסע שסע. כלומר שהפרסה היא לא כמו של סוס שהיא סגורה מאחורה, אלא היא חתוכה מקצה לקצה. מי שראה רגל של טלה, רגל של כבשה, פרה, אתה רואה שזה ממש שסוע מקצה לקצה. זה סימן טהרה אחד. דבר שני שהוא מעלה גרה. מעלה גרה כלומר שהוא אוכל את המזון פעם שנייה. אצל פרה למשל יש שתי קיבות. היא כותפת מזון, מכניסה לקיבה אחת, זה לא מתעכל. עובר ציסה, עולה שוב לפה, היא לועסת, ואז זה יורד לקיבת העיכול, ושם זה מתעכל. יש בעלי חיים שיש להם צורה אחרת של העלאת גרה, אבל אוכלים את המזון פעמיים, זה העיקרון. ספר המהפך, יש פרק שלם שעוסק בצורות של העלאת הגרה. על כל פנים, אלה פסוקים בתורה שכולם מכירים אותם. סימני טהרה, לכן אנחנו לא אוכלים למשל סוס או זברה, ולא חמור ולא גמל. מכיוון שיש להם, אין להם את סימני הטהרה. נקרא כאן את פסוקי התורה. התורה נתנה את הכללים, ואז היא מזכירה שמות של 4 בעלי חיים, והיא מציינת שהם היחידים בעולם שיש להם סימן טהרה אחד. לכן היא מזהירה, אפילו שתראה סימן טהרה, אל תאכל, כי חסר השני. נקרא את הפסוקים. אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה ומפריסי הפרסה. את הגמל, כי מעלה גרה הוא ופרסה איננו מפריס, טמא הוא לכם. הגמל, אפשר לראות אותו מעלה גרה, לועס עוד הפעם, והוא מעלה גרה, יש לו 2 קיבות, אבל תסתכל בפרסה, אומרת התורה, הוא לא מפריס פרסה, אסור לך לאכול. ואת השפן, כי מעלה גרה הוא ופרסה לא יפריס, טמא הוא לכם. ואת הארנבת, כי מעלת גרה היא ופרסה לא יפריסה, טמאה היא לכם. שינוי הלשון, יש בזה דיוק שחכמים מסכים, אנחנו רוצים לקחת את העיקרון. אומרת התורה, מכל בעלי החיים בעולם, כולם, או שהם גם מעלה גרה וגם מפריסי פרסה, זה נתון זואולוגי שקשור לגוף הבעלי חיים, או שהם לא זה ולא זה, לא מעלה גרה ולא מפריסי פרסה, חוץ מ4 חריגים. גמל, ארנבת, שפן, הם מעלה גרה, אוכלים את המזון פעם שנייה, אבל הם לא מפריסי פרסה. והרביעי, ואת החזיר, שם זה הפוך. כי מפריס פרסה ובשוסה שסע פרסה, כלומר אצלו הפרסה של החזיר נשאר רגל של חזיר כמו של טלה, שסוע מקצה לקצה, והוא גרה לא ייגר, הוא לא מעלה גרה, טמא הוא לכם. אומרת התורה, מי שכתב את התורה, הוא אומר לך תבדוק אותי. הוא לא אומר את זה בשביל שנבדוק, כן? הוא אומר שהלכות, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. אבל במילים אחרות מה הוא אומר? והתורה צריך לזכור, לפני למעלה מ3,000 שנה עוד לא הכירו את יבשת אמריקה, שם המון בעלי חיים חדשים שמצאו. לא הכירו את אוסטרליה, שם המון בעלי חיים חדשים שמצאו, בג'ונגלים שם. היום כבר מכירים את כל בעלי החיים, כל החיות היבשה, אולי שזה זבובונים שעדיין לא מצאו, אבל בעלי חיים יבשתיים מכירים אותם. נקרא את הלשון של הספרי לפני 2000 שנה. אמר רבי עקיבא, הוא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי שחיבר את הזוהר, וכי משה כניגי ובלסטר היה, כניגי זה צייד של חיות. בלסטר זה מה שקוראים היום זואולוג, חוקר חיות. הוא אומר מאיפה הוא ידע? אם משה כתב את הספר תורה מעצמו, איך הוא יודע שבכל בעלי החיים בעולם זה מה שיש? מכאן תשובה לאומרים, אין תורה מן השמיים. מי שאומר לך אין תורה מן השמיים, תגיד לו אז איך הוא ידע. את זה אמר לפני 2000 שנה. עכשיו זה עוד יותר חזק, כי כבר מצאו את אמריקה, מצאו את אוסטרליה, מצאו את כל העולם, ואתה רואה באמת אין עוד בעלי חיים כאלה. עכשיו נשאל שאלה, אדם שממציא דת, מזייף דת, הוא יעיז להכניס דבר כזה, נתונים כאלה? למה לא להסתבך? הוא לא יודע, הוא בן אדם, הוא לא יודע מה באמת קורה בעולם. למה שהוא ייתן
דברים שבמשך הזמן פתאום מישהו ימצא איזה חיה אחת, יגיד לו הכל זיוף, אתה רואה שיקרת, עבדת על כולם. רק בורא עולם לא חושש. אני בראתי את העולם, אני יודע את האמת, אני אומר לך שזו המציאות, וזו אומר רבי עקיבא אז. בזמננו נוספה עוד ראיה לתורה מן השמיים שלא הייתה בזמנם. וזה דווקא על ידי אדם שהוא שונא דת, אפיקורוס, אבל כאן נקריא כאן במהפך 4, בשנת 1686, לפני מאות שנים, כתבו שני חוקרים ספר בשם ההיסטוריה של הדגים. בו פירטו את כל מיני הדגים שיהיו מוכרים למדע בזמן כתיבת הספר, והם הגיעו ל-400 מיני דגים. זאת אומרת, באותה שנה המדע הכיר 400 מיני דגים. כמה מכירים היום? באוקטובר 2010 פורסמו תוצאותיו של סקר תת-ימי מקיף. כן, אוקטובר 2010 זה לא לפני הרבה שנים. סקר תת-ימי מקיף שנמשך 10 שנים בעלות של $650 מיליון. בסקר תת-ימי זה, הגדול בהיסטוריה, השתתפו 2,700 מדענים מ-670 מכוני מחקר ברחבי העולם, שיצאו ב-540 משלחות, צוללות, אוניות, ספינות, כדי לגלות דגים ויצורי ים שעד היום לא היו מוכרים למדע. אז צללו, מצאו יצורים חדשים, רשתות, צילמו כל אחד, נתנו לו שם מדעי בלטינית. עם סיומו של המחקר הענק, פרסם החוקר האוסטרלי, שעמד בראש ועדת ההיגוי של המחקר את תוצאותיו. המדע מכיר היום 16,764 מיני דגים. זאת אומרת, במאות השנים האחרונות, מ-400 דגים שהכירו, הגיעו ל-16,764 מיני דגים. אני לא ידעתי על המחקר הזה, אם לא אותו אפיקורוס, שהוציא חוברת כדי לתקוף את הדת. ושם הוא ציין את הנתונים האלה. אני לא אזכיר את שמו, אדם בעייתי. לא, גם נמצא, אמרו לי שהוא בכלא עכשיו, מתעלל בילדים שלו, אז כבר לא עושה בעיות. אבל אז הוא היה מכניס בבתי כנסת בבני ברק חוברות קטנות, עם דברי אפיקורסות, כדי שבחורי ישיבות יעזבו את הדת. היה לו עניין כזה להילחם. אחת החוברות שהוא פרסם, הוא כותב שהוא מצא הפרחה לתורה מן השמיים. מה הפרחה שהוא מצא? סימני דגים טהורים. איזה דג מותר לנו לאכול? כתוב בתורה שיש סנפיר וקסקסת. סנפיר, מה שהוא שט איתו, קסקסת, כמו שיש למושט למשל, יש לו מי שדג פעם מושט, יש קסקסים, כשאתה מעביר סכין הם מתקלפים, הם עפים כל הקסקסים האלה. זו הגדרה של קסקסת, לא כמו נחש שיש לו בליטות כאלה, הבליטות האלה לא נקראים קסקסים, זה דמוי קסקסים. קסקסת ממש זה שזה נקלף. אז אם יש לו סנפיר וקסקסת מותר לאכול, אם לא אסור. אגב, המקובלים מסבירים כמה נזקים יש לנפש האדם אם הוא אוכל, לגוי זה לא מזיק, יהודי שבנוי מבחינה רוחנית אחרת, יש לו, אם הוא אוכל דברים לא כשרים, כמה זה מזיק לו לחלק הרוחני שבאדם. וגם במאמר מוסגר נציין שגם מבחינה בריאותית, הרבה יותר בריא כשאוכלים את הבעלי חיים הכשרים. לפני כמה שנים שמרתי את הכתבות שהתפרסמו אז, אמרתי צריך להכניס את זה לאחד הספרים הבאים. 2 מקרים התפרסמו של אנשים שדגו דגים בים התיכון. מקרה אחד היה זוג שעלו מרוסיה, היו בשבת בשפת הים, דגו דגים, צלו ואכלו, והובהלו לבית החולים על סף מוות. התברר שהם דגו דג שהוא נראה תמים למראה, אבל הוא דג שכשדג אחר בולע אותו הוא מתנפח, ואז הוא מפוצץ את הדג שבלע אותו והוא ממשיך הלאה. מכירים את הדג הזה? אבו נפחא, כן, אתם יודעים את השם שלו. לא יודע למה נתנו לו שם ערבי בדווקא, אבל זה השם שנתנו לו. על כל פנים, הדג הזה יש לו בגוף פינה רעילה של מי שאוכל יכול למות תוך כמה שעות. והם לא ידעו, ראו דג תמים, צלו אותו, אכלו. טוב שבבית חולים בררו מה בדיוק אכלו, נתנו להם, הצליחו להציל אותם ברגע האחרון. כשהוא יצא מבית החולים וראיינו אותו, הוא אמר שמהיום הוא יקבל את מה שהרב של חב"ד אמר לו, לאכול רק כשר. אם הייתי מקפיד על כשר, לא הייתי מגיע לסף מוות הזה. רק לא זלזלתי בזה. תמיד כשרות והלכה, אף פעם התורה לא תגיד לך לאכול דבר שיזיק לך, רק דברים בריאים וטובים. על כל פנים,
בתורה כתוב סנפיר וקסקסת. בתורה שבעל פה, הרי משה היה בהר סיני 40 יום, מה הוא עשה שם? לקחת ספר תורה ולרדת אפשר בדקה. כשהוא ירד מהר סיני, הוא אומר להם מה עשיתי שם. ואותי ציווה השם בעת ההיא, למד אתכם חוקים ומשפטים. התורה שבכתב כתובה כמו כותרת. קשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. צורת התפילין, איזה פרשיות, איפה בדיוק לקשור, במה לקשור, כל זה תורה שבעל פה, שמשה קיבל, העביר. בתורה שבעל פה, משה קיבל, וזה נכתב בתלמוד, כלל, שוב, שהוא כלל ששייך לעולם המדע, לעולם הטבע. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. ויש שיש לו סנפיר ואין לו קסקסת. יש לזה השלכה הלכתית. זאת אומרת כך, אלוקים אומר למשה, אני בראתי את העולם, תשמע חוק טבע שבראתי. לא בראתי בעולם יצור ימי שיש לו קסקסים, כן, קסקסים שנקלפים, ואין לו סנפירים. אם יש לו קסקסים, ודאי שיש לו סנפירים, אבל הפוך כן עשיתי. יש יצורי ים שיש להם סנפירים, אבל אין להם קסקסים. למה הידיעה הזו חשובה להלכה? אדם שנמצא עכשיו בתאילנד, והוא נכנס לחנות דגים, הוא יודע, בישולי גויים אסור לי לאכול, מה שגויים בשל אסור ליהודי לאכול. אז הוא נכנס לחנות דגים, שהדגים שם לא מבושלים. והוא רוצה לקנות. הם הרי שם אוכלים הכל, כן, תמנונים, אז הוא מחפש דג כשר, לא מבושל. לאכזבתו הוא רואה שאין דגים שלמים. אם היה דג שלם, הוא בודק, יש לו סנפיר קסקסת, אוכל. לוקח לעצמו, הוא מבשל ואוכל. אבל הוא רואה שהכל שם רק ארגזים עם קוביות של דגים לא מבושלים. הוא לא מזהה את הדגים. באחד הארגזים הוא רואה שיש קוביות של דג שהקסקסים נקלפים. מותר לו לקנות, לבשל ולאכול? מותר. אבל לא ראית סנפיר. אולי אין לו סנפיר. אין מצב כזה. מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה בסיני זו השלכה הלכתית. הוא אומר, אני מתחייב, אם יש לו קסקסים, יש לו גם סנפירים, ומותר לך לאכול. האפיקורוס הזה שהזכרתי קודם, החליט שהוא הולך לפרק את המידע הזה שקיבלנו בתורה שבעל פה. יש פה 670 מכוני מחקר, שלח לכולם מיילים. הגעתם ל-16,764 דגים. כמה מתוכם יש להם קסקסים ואין להם סנפירים? הרי על כל דג הם עושים מחקר, רושמים את כל הנתונים שלו. הוא היה בטוח שמצאו לפחות כמה מאות כאלה. כל מכוני המחקר ענו לו, לא מצאנו. מכון אחד ענה לו, מצאנו. יש דג אחד, יצור ימי, קוראים לו מונופטרוס קוצ'יה. נראה לכם פה את התמונה של הוד מלכותו. לא יודע אם אתם רואים מרחוק. זה נקרא מונופטרוס קוצ'יה. היצור הזה, הם כתבו לו, יש לו קסקסים ואין לו סנפירים. הוא מיד הוציא חוברת, חילק בכל בתי הכנסת בני ברק, בישיבות, פירקתי את התורה. היו בחורי ישיבות מבועלים בגיל 16, נבהלו, באו לרב יעקב סגל, אמרו לו כבוד הרב, איך זה יכול להיות, מה זה התורה, לא ידע. הוא חייך, אמר, הקדוש ברוך הוא לא טועה. שם הוא רצה להראות שהכל אמין, כתב את המיילים, איפה המקור. אמר, הוא שלח מייל, גם אני אשלח, אבל כמו שלומדים גמרא, לא בשטחיות. שלח להם רשימה של שאלות, לחקור מבפנים. שתי השאלות שנוגעות לענייננו, מה פירוש המילים מונופטרוס קוצ'יה? ככה לומדים גמרא, מפרקים את המילה. דבר שני, מה התכוונתם שיש לו קסקסים? האם הקסקסים שלו נקלפים? התשובה הייתה מונופטרוס קוצ'יה בתרגום חד סנפיר. יש לו סנפיר בצוואר שהוא שט איתו. מה ששאלת, אם הקסקסים נקלפים? לא, הם לא נקלפים. זה דמוי קסקסים, כמו של נחש. מה התברר? שאיזה דג הוא מצא? בדיוק הפוך, שיש לו סנפיר ואין לו קסקסת, וזה מה שקיבלנו במשה בסיני. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר, ויש שיש לו סנפיר ואין לו קסקסת, אז הוא מצא את הדג השני. הרב סגל שפרסם את זה, כתב על זה מאמר, הוא כותב בסוף, ונמצא זה האפיקורוס, בא לקלל ונמצא מברך. הביא את ההוכחה הכי גדולה בדור שלנו לתורה מן השמיים. מי מאיתנו היה הולך עכשיו ללכת מיילים, לשלוח מחקרים, מכוני מחקר, הוא עושה את העבודה, והביא לנו הוכחה שתורה מן השמיים, צריך להגיד לו יישר כוח על הטרחה שלו. הזמן אומנם מתקדם, אבל בכל זאת ניגע בעוד מנגנון מתוך מנגנוני ההוכחה שבתורה,
יש מנגנון שנקרא צפנים שבתורה. בזה לא ניגע כי חייבים מצגת, יש לנו הרצאה שנקראת הצופן התנ"כי, אפשר לראות אותה ברשת או פה במסע אל האמת, פרק שלם, שזה דבר מדהים מצד עצמו, שזה לבד, רק הצפנים שבתורה, מבחינה מדעית, מוכיחים שלא ייתכן שבן אדם כתב את הספר הזה. הרמב"ן כותב שהתורה היא כמו התוכנית האדריכלית של כל ההיסטוריה, של כל העולם. כל מה שקיים בעולם, כל מה שמתרחש, חייב להיות מוצפן בתורה. כמו שבתוכנית האדריכלית, אם יש פה חלון בבניין, כי זה קיים בתוכנית, אז בנו את החלון בהתאם לתוכנית. אז אם אתה קיים בעולם, אתה חייב להיות מוצפן בתורה. כל דבר שקורה נמצא שם. והתורה הייתה כתובה רצף של אותיות, בלי רווחי מילים, אש שחורה על גבי אש לבנה, עוד לפני בריאת העולם. וכל העולם נברא על פי מה שכתוב בתורה. הסתכל באורייתא וברא עלמא. כשיש לך טבלה כזו של אותיות, בדילוגי אותיות, אפשר למצוא את כל הפרטים. את זה כותב הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, היה מקובל גדול, אבל פעם לא יכלו לגלות את זה. היום יש מחשבים, הזינו את כל האותיות שבתורה למחשב, ומגלים פלאות. רצח רבין נצפה 2 לפני שהוא נרצח, כי המקום היחיד שיצחק רבין מופיע בדילוגי אותיות בתורה, דילוג של 4,000 ומשהו בין אות לאות, המילים רוצח אשר ירצח את רעהו חותכות את שמו. אז פרופסור ריפס ועיתונאי אמריקני מייקל דרוז'נין שלחו אליו מכתב 2 לפני, שאלתי את פרופסור ריפס אם זה נכון, אמר לי שכן, אני ראיתי את המכתב שמייקל דרוז'נין שלח, שישבנו ביחד על המחשב. לדעת פרופסור ריפס, שהוא נפטר לאחרונה, גאון במתמטיקה, ממש על כל הרצאה שלו בחו"ל, הם משלמים לו סכומי עתק. הוא כותב שמבחינה הסתברותית סטטיסטית לא ייתכן שבן אדם ישתול בספר של התורה את כל הנתונים וכל הפרטים, תמיד בהקשר לפרשה, של פרטים של אדם, מאורעות, גם מחלות, תרופות, דברים, אם לא שזה רק בורא עולם. זאת אומרת שזה לבד הוכחה לדעתו לתורה מן השמיים. שאלתי אותו, בתורה יש הרבה אותיות, יש עוד ספרים שיש הרבה אותיות, אולי גם שם תמצא? הוא אומר, אתה חושב שלא בדקתי? לקחתי את הספר מלחמה ושלום של לב טולסטוי, סופר רוסי, שזה פחות או יותר אותו מספר אותיות של התורה, בדקתי גם שם, אתה מוצא מילה פה, מילה שם, אבל אי אפשר להשוות. פה אתה רואה, הוא בדק את הכל מדעית, אבל זה נושא בפני עצמו. אבל מנגנון שלישי, חוץ מהמידע שבתורה, יש מדע, יש צפנים ויש נבואות שהתגשמו. זה גם מנגנון שדי בו בפני עצמו כדי לדעת שתורה מן השמיים. טוב, יש פה הרבה דוגמאות, והזמן מתקדם. אולי ניקח דווקא דוגמה שהיא קצרה ומראה שליטה של הקדוש ברוך הוא בעולם הטבע. כולם מכירים, 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני השם אלוקי ישראל. כשבית המקדש היה קיים, 3 פעמים בשנה, כל הזכרים בישראל, אם לא מי שחולה, כולם היו עולים לירושלים. גם שוטרים, חיילים, כולם עולים לירושלים. עכשיו תארו לכם, מלך אומר לעם שלו, 3 פעמים בשנה, אתם עוזבים הכל, באים אליי לעיר הבירה. שאלו אותו, אתה לא מלך העולם, יש מדינות סמוכות. אם לא יהיה חיילים בגבולות, אם הבתים יהיו הפקר, נניח שהאישה לא יכולה לבוא עם בעלה, נשארת עם הילדים. זה סכנה. מי שכתב את התורה ממשיך עם המילים הבאות. ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני השם אלוקיך 3 פעמים בשנה. אין לך מה לדאוג, לא יום מלחמות, אף אחד לא יעשה לך כלום. מי יכול לקחת התחייבות כזו? אדם שכותב ספר, מזייף תורה, מזייף דת, הוא ייקח התחייבות כזאת. וזה עוד מתפרסם לכל האנושות. ברגע שידעו שעם ישראל נמצא בירושלים, אפילו מי שלא מכיר את התורה, יראו גבולות ריקים, אנשים לא בבתים, נשים וילדים רק בכל הארץ, כולם רק בירושלים, זו הזדמנות לפרוץ. אבל הוא אומר, אין לך מה לדאוג, ולא יחמוד איש את ארצך. בית ראשון היה קיים 410 שנים, בית שני 420 שנה. יש לנו עדויות מאותה תקופה. מעשה באחד ששכח לנעול דלתות ביתו, ועלה לפעמי רגלים. אז הדלתות היו דלתות של הבית עם 2 עיגולים כאלה, ומכניסים מנעול פרימיטיבי של אז, אבל היה מנעולים כאלה. שכח לנעול, הגיע לירושלים. וכשבא, מצא נחש קשור בטבעות דלתותיו. נחש נכנס, נקרח בפנים, שמי שיתקרב יפחד לגוע בדלת. משמיים שמרו לו.
אמר רבי פנחס, מעשה בשני אחים עשירים שהיו באשקלון, והיו להם שכנים רעים מאומות העולם. והיו אומרים, מתי אלה היהודים יעלו לירושלים, ואנו נוטלים כל מה שיש להם. תכננו לבזוז להם את הבית כשהם יעלו לירושלים, כי ידעו, הם לא ידעו עם תורה, אבל יודעים שאלה כל שנה, בחגים הם יוצאים מהבית, הולכים עם כל המשפחה לירושלים. הגיע הזמן ועלו. זימן להם הקדוש ברוך הוא מלאכים בדמותן, שהיו נכנסים ויוצאים בתוך בתיהם. כששבו מירושלים חילקו דורונות ממה שהביאו עמהם לכל מכריהם. חזרו מירושלים, כמו אנשים הולכים לטייל בחול. מביאים מתנות למשפחה. אז הביאו מירושלים, נתנו גם לשכנים, הגויים האלה. אמרו להם, היכן הייתם? אמרו להם, בירושלים. מתי עליתם? ביום פלוני. ומתי חזרתם? ביום פלוני. אמרו, ברוך אלוהי היהודים שלא עזבם ולא יעזבם. ראינו אתכם פה, איך הייתם בירושלים? אבל היו דמויות שבאו, רואים צלליות, דמויות שהם... כך גם ניקח את הדוגמה של שנת השמיטה. גם זה כדאי לציין ממש בקצרה. וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. אותם 40 יום שהיה. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. 6 שנים תזרע שדיך וכו', ובשנה השביעית שבת שבתון שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור וכו'. שבת שבתון יהיה לארץ. עכשיו בואו ניכנס לראש של עם שלם. בא המנהיג, ואז צריך לזכור, עיקר הכלכלה הייתה מבוססת על חקלאות. הוא אומר להם, שנה שלמה משביתים את האדמה. מה כולם יצעקו? מה נאכל? מה זה להשבית את האדמה? תגיד לי שבוע, אני מוכן, שבת, אבל שנה שלמה. אז מי שכתב את התורה, הוא ממשיך, הוא אומר, אני יודע שזה מה שיכאב לכם, נראה את הפסוקים שבתורה. וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. עכשיו נשמע תשובה, ונראה אם בן אדם היה מעיז לקחת התחייבות כזו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה ל3 השנים. הוא אומר להם, אל תדאגו. אם אתם שומרים שמיטה, בשנה השישית היבול יהיה פי 3. אם כל שנה השדה מוציאה טון, שנה השישית ימצאו 3 טון. הוא לא אומר להם עוד 5 קילו, שאפשר לשחק עם זה. פי 3. למה? כדי שיהיה לכם מה לאכול בשישית. בשביעית אתם לא עובדים, שיהיה מה לאכול. בשמינית אתם עובדים, אבל עד שהכל יצמח מה יהיה. אז יהיה לכם מהשנה השישית פי 3. עכשיו נשאל שאלה, אדם ייקח התחייבות כזו? הרי בפעם הראשונה שינסו ויראו שזה לא הולך, יזרקו אותו מהחלון. על מי עבדת? מה, השארת אותנו רעבים, בלי... אדם לא יכול לקחת התחייבויות כאלה. והפלא הגדול שהיום שמיטה רק מדרבנן. מצוות שמיטה מהתורה זה רק שכל ישראל בארץ. כשלא כל ישראל בארץ זה רק תקנת חכמים. בכל זאת, כל מי שמכיר חקלאים, שידבר איתם מהשומרי שמיטה, סיפורים מפליאים שמספרים השומרי שמיטה בזמננו. אפילו שהם לא חייבים מדאורייתא, רק מתקנת חכמים. אספר מקרה שהיה בשמיטה, לא זוכר אם זו האחרונה או שלפניה. מתי שמחיר הברזל, הייתה איזה שנה שמחיר הברזל זינק ממש בכמויות. זאת אומרת, כל כמות קטנה של ברזל זה היה מחיר יקר. וזה גרם שבארץ היו מכפרים שונים, היו באים הורסים ממש אנדרטאות, ברזלים, שוברים, חממות. איפה שרק יש ברזל, היו לוקחים, הורסים נזקים ומוכרים במשקל. יש גוש מושבים, שאחד המושבים שם, רובם חזרו בתשובה. ובהצבעה שהם עשו בוועד, הם החליטו שהשנה שומרים שמיטה, אפילו שעל פי הדין יכולים לעשות מחירה, למכור את הקרקעות לגוי, ואז יכולים לעבוד. אבל יש בזה מחלוקת, אם המחירה מועילה, לא מועילה. ואמרו שגם יש את קרן השמיטה. קרן השמיטה, אנשים תרמו כסף לקרן השמיטה, שחקלאים ששומרים שמיטה מקבלים מלגה חודשית, זה לא כמו הרווח הגדול שהם מרוויחים מהשדות. ואז נותנים להם ללמוד בכולל, שילמדו בכולל במשך השנה, גם מחכימים בידיעות, ויש להם מלגה איך להתקיים. אז החליטו שהם הולכים על זה, על קרן השמיטה. וקרן השמיטה שמה שלט, ראיתם בדרכים, יש כזה שלט, כאן שומרים שמיטה. יש כאלה בשדות, יש כאלה עד היום, יש רואים את השלטים. השלטים האלה זה מטעם קרן השמיטה כדי לעשות קידוש השם, שכאן שומרים שמיטה. המושבים שמסביב לעגו להם. יש לכם עשרות דונמים, לא תאבדו אותם, אבל הם זו החלטה, הזדמנות גם ללמוד בכולל, לא למדנו כשהיינו ילדים בתלמוד תורה, לפחות עכשיו, הזדמנות, שנה. באותה שנה הייתה פריצה של, נכנסו עם מסעית
למושבים שם, שברו, הרסו, קלקלו, גנבו ברזל, חממות, טפטפות, איפה שרק היה ברזל, עקרו את הכל. נזקים של מיליונים. למרבה הפלא, כשהחוקרים הגיעו למקום, הם רואים את הפסיעות של הגנבים דרך המושב הזה, ששומר שמיטה, אבל לא נגעו בכלום. הכל נשאר כמו שהוא, לא נגעו לו בחממות, לא הבינו מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מה יש פה במושב הזה שלא נגעו בשום דבר. עברו למושב שאחרי, פה שברו, שם שברו. הגנבים נתפסו בסוף. הנזק כבר נעשה, אבל בחקירה שאלו אותם, למה דילגתם על המושב הזה? עברתם שם, למה שם לא נגעתם? התשובה הפליאה את החוקרים. הם אומרים שאחד מהם, אמנם הם ערבים מהכפרים, אבל אחד מהם יודע לקרוא עברית. וכשהם נכנסו שם, באו לטפל שם ולשבור, פתאום הוא ראה שלט, כאן שומרים שמיטה. אמר להם, יש פה חברת שמירה. כנראה מצלמים, עברו למה. עכשיו הוא צודק, היה שם חברת שמירה, אבל זו שמירה משמיים ששמרו על המקום הזה. ושם שום נזק ושום... יש עוד הרבה סיפורים, מהזמן היינו מעריכים. בסיכומם של דברים, אולי ברשות משה, אנחנו נוותר על השאלות הערב, כי אני רואה שהגיע הזמן שלא נעכב את הציבור. לקראת חג השבועות. בסיכומם של דברים, כולנו צריכים להיות גאים בתורה שלנו, ביהדות שלנו, וללמד גם את האחרים, לקרב את כולם מתוך אהבה ואחווה, ויהי רצון שזכות התורה תשמור על עם ישראל וחיילי ישראל, וכל הציבור שנמצא איתנו כאן, והצופים בכל מקום, לאורך ימים ושנות חיים, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר